שלום, שמי ערן גבאי, פריודונט, מומחה לרפואת חניכיים. אישה בת 60 עם ניב כלוא, שן 13, שן 53, שן נשירה, כבר כל השורש נספג ועומדת בפני אובדן. והיינו חייבים למצוא פה פתרון של העמסה מיידית. לצורך כך ביצעתי תכנון מוקדם יחד עם חברת קורטקס. בחרנו בשתל ארוך מסוג מג'יקס 42/16, שיעבור למעשה דרך האזור שבו הייתה אותה שן כלואה ונקבל עיגון בי-קורטיקלי. למה בחרנו בהעמסה מיידית? החסר של השן שאנחנו נתקלים בו חייב אותנו למצוא פה פתרון, לכן היינו צריכים שהדיוק פה יהיה מקסימלי, ולכן בחרנו בדרך הזאת יחד עם חברת קורטקס. במהלך הניתוח עצמו עקרתי את השן מגישה פלטינלית, לאחר מכן מיקמנו את הגייד שישב בצורה מדויקת ביותר, ודרכו ביצענו את הקידוח ומיקום השתל דרך הגייד. הכל גיידד לחלוטין. הבחירה בשתל המג'יקס של קורטקס היא אידיאלית במקרה הזה לצורך העמסה מיידית. ההכנה שאנחנו מבצעים היא מינימלית, והשתל עצמו מסוגל לפלס את הדרך ולהתחפר פנימה בטורק מאוד גבוה שמאפשר לי העמסה בצורה בטוחה. בהמשך, לאחר מיקום השתל, כשהגייד עדיין במקום, השתמשנו בפין הסריקה של קורטקס מסוג MFA וסרקנו אותו בפה הפציינטית, זאת כדי לקבל אישור על המיקום המדויק של השתל וגם כדי להשתמש בו לצורך יצירת השיקום הקבוע לאחר מכן. מיקמנו את המבנה שהכנו מראש על סמך הסריקה והתכנון המוקדם. ביצענו השתלת עצם, השתמשנו בעצם קסנוגנית, ממברנה, השלמנו את החסר הגרמי. אין ספק שהמקרה הזה הלך בצורה מאוד חלקה בזכות השימוש בגיידד. אתה למעשה מבצע את הניתוח על טייס אוטומטי. הכל תוכנן מראש, סידרנו את הדברים, עכשיו נשאר רק לבצע. והתוצאה מדברת בעד עצמה.